אנחנו היום עם חבר הכנסת אביב, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון. אתה צעיר, אבל יש מאחורי דרך ארוכה. רועי קאשי הוא צעיר, הוא מוכשר, הוא שאפתן, אגב זה לגיטימי, זה לא תכונה רעה. עכשיו הוא לא טמבל, אפילו הוא קצת הרבה חכם, ואכן הוא כתב אצלי בעיתון, אני פניתי אליו, אפילו ביקשתי לו לכתוב יותר ממה שהוא מציע. עכשיו אני הבנתי שיש לו שאיפות פוליטיות. הוא בחור מוכשר שלא מאכזב, אז תסיקו לבד מה אמרתי. אנחנו עם אחד השרים האהובים עליי בממשלה, שר התיירות יריב לוין, וגם השר המקשר בין הממשלה לכנסת. לרועי יש ידע נרחב בניהול משא ומתן, ראיתי אותו בכל רחבי העולם, מנהל משאים ומתנים עם מגוון רב של לאומים ועם אנשים במעמדות מאוד גבוהים. אני בטוח שהיכולת הזאת תשרת אותו גם במפלגה וגם תשרת את מדינת ישראל בכנסת. בהצלחה רועי. הטוב מול הרע, כוחות הצדק מול כוחות האופל, ניצחון האמת מול השקרים. אני בוגר אוניברסיטת סטנפורד ועל שתי תארים בכלכלה ובהנדסת תעשייה בליכוד. So from the moment I met Rועי Kaashi, what an extraordinary young man, talented, brilliant, compassionate, great leader. He was voted the president of Stanford Jewish Center, one of the premier universities in the world. He led it with Jewish confidence, with pride. He was able to bring diverse communities together in beautiful ways. He was able to secure very significant funding for bringing speakers from Israel to social events in Northern California, to helping children with special needs. Rועי is the ultimate leader. What an extraordinary leader. With Rועי, it's not about himself, it's not about the I, it always was about the we, about community, and he was one of our greatest presidents we have ever had. We often think back and miss him. And so Rועי, I hope you have tremendous success in your campaign in Israel. Simply, I say this not because I want best for you, which I certainly do, but I say this because I know that you will be a great ambassador for the people of Israel, for the community you represent, and you will do great things for our people and for our Medinat Yisrael. So I wish you every success going forward. המון בהצלחה. אני ככה שומע שגם אתה קופץ למים הפוליטיים, ואני חושב שזה מאוד חשוב שיהיו לנו כוחות צעירים ואנשים צעירים שבאים עם רקע ועם יכולת ונכנסים לתוך הפעילות הציבורית, ואני בוודאי מאחל לך הצלחה. ואני חושב שאחד הדברים הכי יפים בתנועה שלנו, שאצלנו השורות הן פתוחות והשורות הן רחבות והדמוקרטיה היא אמיתית, וגם כוחות חדשים יכולים לבוא ולהיכנס ולהשתלב בעמדות הבחירות ביותר. אני חושב שזה סוד כוחנו וזה דבר חיוני. זה נשמע לכם הגיוני? זה נשמע לכם שככה זה התנהלות תקינה של מדינה דמוקרטית? האם נראה לך? אנחנו צריכים פרש של חברי כנסת. אז שתהיה חבר כנסת, תזכור לתמוך בו. לבחור כל מועמד ומועמד, מאלף ועד תף, ולבחור במועמד הטוב ביותר לתפקיד. אנחנו נמצאים בזמנים קשים, ובדיוק... קאשי הוא צעיר נמרץ ואידיאולוגי. מרגע שהוא שיתף אותי בפעילות הרבה שהוא מקיים בארץ ובחו"ל, דרך מאמרים, דרך סרטוני הסברה שהם פשוט נפלאים, נחשפתי לפעילות היהודית והציונית המבורכת שלו. כיושב ראש המטה החרדי בליכוד, וכיושב ראש הליכוד בבני ברק, שהיא עיר הבירה החרדית, אני רוצה לחזק את ידו ולאחל לו בהצלחה רבה. חשוב לנו שתצמח אצלנו מנהיגות צעירה ואידיאולוגית שמקרבת בין אחים, שמאחדת את העם. זה חשוב לעם ישראל, זה חשוב למדינה, וזה חשוב גם לתנועת הליכוד. בהצלחה רועי, בשם השם, תעשה ותצליח. בראיון עם השר לשיתוף פעולה אזורי, חבר כנסת צחי הנגבי. בשנה האחרונה הכרתי את רועי קאשי. התחלתי בפעילות ההסברתית שלו.
ראיתי את כל מה שהוא עושה, וראיתי בעיקר את היכולות שלו להסביר ולשכנע. התרשמתי שרועי הוא בעל יכולות אישיות מאוד מאוד גבוהות, ואני משוכנע שאחד כמו רועי קאשי יוכל לתרום הרבה מאוד הסברה הישראלית והלאומית בארץ ובעולם. אין לי ספק, לרועי ראיתי, יש לו הבנה רבה מאוד בכלכלה, אבל יחד עם זאת יש לו גם גישה נכונה לנושאים החברתיים המשמעותיים שהביאו לצמצום פערים בחברה הישראלית. אני חושב שרועי יכול לתרום למדינה ובוודאי לליכוד. כמובן, יחד איתנו ויחד איתכם, אני מאחל לו הצלחה גדולה בהמשך הדרך. אנחנו עם חברת הכנסת הצעירה בקואליציה והמוכשרת שרן השכל. עבדתי בבנק העולמי כעוזר כלכלן ועל פיתוח בר קיימא באסיה. לרחוב, כמו שאתם רואים פה למעלה, זה רחוב היהודים. An open call to Donald Trump from the Jewish people. המלון הזה היה מלון שריכז את כל היהודים, נהרגו בו הרבה מאוד יהודים בזמן השואה. פה הנאצים ריכזו בשיתוף עם הליטאים את כל יהודי ליטא. מעל 95% מיהודי ליטא נרצחו בשואה. מטר בקו אווירי, המרחק לגוש דן הוא כ-12 קילומטר בקו אווירי, והמרחק לנתב"ג הוא כ-13 קילומטרים בלבד בקו אווירי. המבנה הזה שבו השתמשו הנאצים לרצוח יהודים עכשיו נמצא בבעלות יהודית והפך למלון פורח ומשגשג. ברק אובמה brought about a resolution that deemed Jerusalem, including the Western Wall and the Jewish Quarter, as illegal settlements. אבל כל מי שניסה להשמיד אותנו, כל מי שניסה לרצוח אותנו, כל מי שניסה לשרוף אותנו, בסופו של דבר הושמד בעצמו. כבוד יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, ואשמח אם תפעל במלוא חוכמת הדין בהתאם לחוק בגין התנהגותם החברתית במליאת הכנסת של חברי הרשימה המשותפת הערבית. President Trump, in your campaign you vote to relocate the American embassy from Tel Aviv to Jerusalem. One supports contracting the army, while the other supports in augmenting it. I'm calling for you to deliver this promise and to finally recognize once and for all Jerusalem as the eternal capital of Israel and the Jewish people. ואנחנו, כמו עוף החול, נולדים מחדש מהעפר, קמים מחדש מהעפר ויוצרים ופורחים ובונים יותר טוב ממה שהיה ומגשימים את הייעוד האלוקי והמצווה של הקדוש ברוך הוא להיות אור לגויים. אז לכל בני עם ישראל שבתיהם נשרפו כליל, אני רואה את התמונות מהארץ ובאמת דומע, אבל הכי חשוב לזכור שכמו שיהודי ליטא נולדו מחדש מהעפר, גם אנחנו נתגבר ונראה לאויבינו שנהפוך את להבות הטרור והארץ שהם זרעו ללהבות של אור לגויים, של בנייה ועשייה ושגשוג ופיתוח. תודה רבה, רועי קאשי מליטא. Today is Israel's Memorial Day, and during today we commemorate all the soldiers that fell in all of Israel's wars and all of the victims of terror. And the idea is that we have to commemorate those who sacrificed us for us to celebrate our Independence Day tomorrow. So before we celebrate, we remember and commemorate those who fell to protect us. Just to show you, take a look how we commemorate them. This is a good spot to see. About 5 minutes. אני רוצה לאחל למדינת ישראל חג עצמאות שמח,
יום עצמאות שמח, יום הולדת שמח. את בת 68 שנים, כבר אזרח ותיק, אבל אני לא אאחל לך לחיות עד 120, אני אאחל לך לחיות חיי נצח, שנשאר פה לעולמי עד, על אפם וחמתם של כל אויבינו. אנחנו פה להישאר, להיות עם חופשי בארצנו, במדינתנו, שנמשיך להיות אור לגויים, שנמשיך לשגשג, שנביא פיתוח וקדמה ועזרה לאנושות, שנמשיך להיות חלוצים בטכנולוגיה, בקדמה, בשגשוג. יום עצמאות שמח, חג עצמאות שמח למדינת ישראל ולכל עם ישראל, מתל אביב לכיכר רבין.